מה שמופרע כבר משנה צבע. גדול, איזה הבנה בחיי הסקס של הפרחים. אתה בא להגיד לי? תסתכלו עליה, היא סגולה ועכשיו היא גם ידימה, אז בכלל... Obosit și plin de apă, mă duc la ea că mi-e dragă, să e cu surgălăi. Alaltă seară, Sanie cu zurgălăi. Hei, du-mă la mândruța mea, ca să-i sărut gurița, Sanie cu zurgălăi. Du-mă la mândruța iară, unde a fost și alaltă seară, Sanie cu zurgălăi. ומי שעושה פה את העבודה של הניקיון והתחזוקה זה משפחה צוענית. הילדים שפה מתוללים. הם הפועלים השחורים. זה פשוט בכל בית, אז זה באר. האישה לפני כמה דקות פה באה ונתנה לגימה. כן, כן. זה כמו בספינה. אני רם תן מקום. זהו, הגיע. עד שנשמע את הבום. שמעתי את הבום. סמי, די, אהרון. הפוך זה והפוך מלמעלה. חסום. אנחנו רואים פה איקונות שוב פעם מסיפורים שונים של התנ"ך בברית החדשה. אבל פנימה רשאי להיכנס רק הכומר. בכנסייה הקתולית, האירופאית, הפרוטסטנטית, אנחנו רואים את המזבח. אין את המחיצה הזאת. Du-te dor în zări albastre, să duci cântecele noastre, măi, măi. Legănate pe câmpie, pe aripi de ciocârlie, măi. Dorule, să pui pe strună cântece de voie bună, măi, măi. Și departe prin străini, măi, să cânți doi la din bătrâni, măi. Hai la joc, că-i zi de sărbătoare tot pe loc. Bate, bate din picioare, hai la joc, că-i frumos și tare bine, cu mândruța lângă tine. Uite, uite așa! Mândro, floare de bușor, te aștept cu drag și dor, măi, mândro. Hai să-mi faci inimă bună, mândro, noaptea când e lună plină, of. Pe soare, pe nor, te aștept cu dor, măi, dorule, dor, veșnic călător. Noaptea mă petrec, ziua pe poteci, tu și dragostea sunteți viața mea. De-aia tot așa vouă v-aș cânta. Dragostea-i dragoste, nu-i pe lume pacoste, măi, mândro. E o floare mândra aleasă, mândro, când te prinde nu te lasă, of. Te prinde cu dor, te lasă cu dor, măi, dorule, dor, veșnic călător. Noaptea mă
petreci ziua pe poteci, tu și dragostea sunteți viața mea, de-aia tot așa vouă v-aș cânta. Cât pe lume mai trăiesc, dorul vreau să-l răsădesc mai mândro, prin poieși și prin grădini mândro, printre florile de crino. Și-aș cânta mereu numai dorul meu, măi dorule, dor veșnică. כמספר החדרים שהיו פה, היה גם מספר החדרים של מחסנים. כל משפחה מדור לדור של טבטונים שהגנו פה אבירים, היה לה חדר אחד פה וחדר אחד במחסן. בתקופות של לחץ המחסנים היו מפונים, ואז כל הקהילה הייתה נכנסת למקום הזה. היו פה אלמנטים של... זה אהובים. היו אלמנטים של חדר אוכל, מכבסה, כמו שאנחנו מכירים באולמות האבירים אצלנו, זו אותה תקופה בדיוק. וכמובן היה פה 3 שלבים שאפשר לסגור כל פעם את השערים ולהגן על מקום יותר מצומצם.
אז הרומנים הם דתיים מאוד בנפשם, ברגש, אבל הם לייט. ולכן ברגע שהקומוניזם יוצא, אז כל רומניה הופכת תוך מכה לדתי, והכנסיות חוזרות והכמורה תופסת, אבל גם שהקומוניזם דיכא אותם, לכמורה הייתה משמעות עצומה, ולכן בלי שיתוף פעולה שלהם הקוראים והסטודנטים והפרופסורים לא הייתה מהפכה. רודן כמו צ'אושסקו חבר קשה מאוד להפיל. היה לו פה סיקוריטטה, היה לו פה קג"ב כזה יותר גרוע משל אסד, יותר גרוע משל של האיראנים, אף אחד לא האמין שהוא ייפול, אבל השילוב של שלושת הכוחות האלה הוא זה שהפיל אותו, ולכן אנחנו רואים בתוך כנסיות מזכרת בין השאר גם נפלו כמרים. ומה שאנחנו רואים פה בעצם זה ציורים מהמאה ה-16 שהם היחידים בעולם ששימרו את התרבות הביזנטית. שיש פה, אתם זוכרים את הקווים הכחולים שדיברתי אתמול, של הצבעים, יש פה איזושהי אחידות בתפיסת עולם שלא הייתה קיימת. יש פה את תת שהאומן, ולכן אנחנו רואים פה דברים שלא ראינו עד היום. למשל, רק תסתכלו על דקורציות בקשת, כל קשת יש דקורציה אחרת. זה כנראה הרועים המיוחדים של הרומנים, שאין להשיג אותם בשום מקום. הם לא יחזיקו ממד בחום אצלנו. מסכן, אוהבים את התפריט. הלבנים האלה שמגיעים לקחת את המקום, מה אמרו לנו? דוד אריה, עכשיו צווישן דפיסט. תחליפי אותו, הוא מקולקל. שמוליק. אמרתי שאתה מקולקל. דוד, אתה גבר! אתה גבר! כל העדרים שרואים פה בסביבה, שזה בעיקר עדר פרות שכרגע נמצא פה, שקט! אמירם תודה, ובעיקר עדר כבשים, אבל גם חזירים שתכף נראה אותם, בלילה מכונסים למקום הזה. כמובן שכל העסק נייד, זאת אומרת היום זה פה, מחר זה שמה, מחרתיים זה שמה. עכשיו, הבעיה שיש פה טונות של דובים. יש פה 2/3 מהדובים בכל אירופה. והרואים שהנה עכשיו הם מתחילים לעשות את החליבה, הם באים ממקדים, צריכים לשמור על העדר, ויש בעיה של דובים, אין מה לעשות. ומה שהם פיתחו, דובים בלילה פעילים. עכשיו, מה הפתרון? הפתרון הוא נורא פשוט. הפתרון הוא למקם, תסתכלו בנקודות השולטות, תסתכלו 1, 2, 3, וסביר להניח שיש בצדדים עוד, סביב לינת העדר, מערך הגנה, שמבוסס על שני דברים. אדם, כלב. ומה שעושים, בקור המקפיא של השלג, היום זה יום יפה, או גם בלילה היה קר, בנו לעצמם מנונה שבבת אחת עוברים, וכאן ישן הכלב שראינו, האדם כל הלילה. הכלב מריח את הדוב, מתחיל לנבוח, ואז כל הרועים יוצאים החוצה.
Et si vous voulez convaincre si c'est vraiment un non, il faut vous rester ici avec moi, bien sûr, après minuit. של דרקולה. רחל, הוא לא יכול ומתי חצי לא שעה איתך, היא מאמינים? נשארת תשארו איתו. איתה עד אחרי חצות? סיגי שוערה, ביתו של ולד פלאט, הוא נמצא הבית הצהוב הזה, הבית האותנטי, לא נגעו בו, העיר הזאת הוקמה במאה ה-12, איפה שהדמות הזאת עומדת. והעיר עמדה מלכת, אמנם הם עכשיו שיפצו אותה מאוד יפה, אבל עד לפני שנה ושנתיים פה היה נוער מוזנח. המגדל הוא בדיוק המגדל שנבנה במאה ה-13. כל העסק מתפתח מהמגדל הזה שיש לו, אתם רואים תוואי ראשון, רואים את המגדל הראשון שהיה קבור בחלק התחתון ואחר כך הוא גדל ועוד קומה ועוד קומה. חומה ענקית שמקיפה עם 11 צריכים, שראינו חלק שלה מהכביש. והמגדל הזה הוא משמש לכמה מטרות, קודם כל להגנה.
אבל גם למעלה יושבת מועצת העיר, לימים שמתחילה מועצת העיר. כאן זה המרכז התרבותי, זה די מזכיר מבנה של קיבוץ. אם פעם תסתכלו קיבוץ, במרכז יש את העולם תרבות, יש את המועדון ויש את החדר אוכל, אז הנה הכנסייה פה, הגותית, עיר גרמנית, אמנם צנועה, אבל... זה תקופה הרבה יותר מטורף, כן. נכון? זה כבר המאה ה-15. ושוב, בגלל שזה יושב על הדרך המרכזית שמובילה לווינה, זהו בעצם בשלב מסוים החזית למול הכוחות הטורקים שמתקדמים. בעיקר במאה ה-14-15. ומתפתחת פה התנגדות רצינית מאוד. את הסיפור של שני הילדים שנשלחים לאיסטנבול, כבר אמרתי, זה הבנים של הבחור, של ולד, של צ'פל, ואז הם הופכים ללוחמים המובילים, והם מובילים את ההתנגדות לטורקים, ודוחקים אותם מפה לכיוון בוקרשט. ברגע שהוא דוחף אותם מעבר לדנובה, הוא בעצם מייסד, הבן מייסד את בוקרשט. עד אז בוקרשט הייתה סתם עיירת רועים קטנטנה, אפילו בלי מבנים. זאת אומרת, בוקרשט היא בעצם מהמאה ה-15 ולא לפני זה. להזכירכם את התקופה, חבר'ה, זה קולומבוס, זה גירוש יהדות ספרד, זה תחילתה של הרנסאנס, וזו תקופה מאוד משמעותית. Vă veți zâmbi, vă veți împăca. Am zis. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Și cu Ibru, Israel. Havanagila, Havanagila, Havanagila benizmeha, Havanagila, Havanagila, Havanagila benizmeha, Havaneranena, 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 Hava. Lebt fort noch in Gedanken und der Treue nicht vergisst. Lebt fort noch in Gedanken und der Treue nicht vergisst. Dankeschön, ich habe gesprochen. כדי להגן על העלייה למצודה, בנו פה מעין פיר שאפשר היה גם בעיתות מלחמה, גם אם זרקו עליך גופרית בליסטרות, לעלות. Lasă-l jos. Îl iei tu de bărbat?
בוצ'ץ' שהיינו בו, קצת מעל שם אפשר לראות את הרכבל שהיינו. מתחתנו עמק הפרחובה, מולנו הרכס של ההר האדום ושורה של רכסים אחרים. אנחנו בדיוק ב-1200. הסכר הזה נקרא בולבוץ' והוא נבנה על ידי צ'אושסקו כסכר אופרטיבי לעוד אגם קטן שנמצא מתחת, שמווסת את כמות המים ומאפשר בשיא צריכת החשמל לנצל את החשמל. במילים פשוטות, כל הפרויקט הזה שנבנה בשנת 74 מטרתו לספק חשמל לבן. Și dacă nu ne dai parte de ea o să ai pe părinții mei mă jur că de nu ne dai ți-o fur. הטנול, פה כל הקונצרטים הגדולים, זה כאילו בניין האופרה, המוזיקה הגדול. מולייר, זאת אומרת, מיטב האומנים שכתובים למעלה, רואים? אוקיי, ולמטה אתם רואים 1, 2, 3, 4, 5, אלה בעצם המלכים ההיסטוריים של רומניה, לתקופותיהם וכן הלאה. המבנה כמו כל המבנים שאנחנו רואים עד עכשיו, כולל הארמון, כולל הספרייה, כולל המבנים ההיסטוריים, בנויים תמיד באותו סגנון. Chi desești șatra Romanii dedicau metrișore, treceau metrișaia. Ai la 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 la. Somna cai te dau pe la, de romni mete la la. Ai la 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 la. Moro male tu sambuli bașa. Chi desești șatra Romanii dedicau metrișore, treceau metrișaia. חושבים שהיה יותר טוב בזמן של צ'אושסקו, זאת אומרת בזמן הקומוניסטים או היום. יחס 55-45, זאת אומרת 45 חושבים שאז היה יותר טוב, זה המבוגרים, 55 חושבים שהיום